אני יצחק אוחיון, אני בגיל 63 ואני מנהריה. התפקיד שלי מנהל ייצור. אנחנו מייצרים ברזל בניין, מוטות, רשתות. אנחנו מקבלים גרוטאות, ממחזירים אותם, מקצצים אותם, מהסלים נכנס לתנור, מהתנור מתיכים אותם, זה יוצא נוזלי, זה הולך למערכת יציקה, שם יוצקים אותם בתוך תבניות. בודעים את זה את המדינה, כן. לא יהיה לך פלדה, לא יהיה לך מדינה. אני 40 שנה פה, זה ממכר, אתה לא יכול לעזוב את זה. גם אם ייתנו לך, לא יודע מה. כל הון שבעולם, אתה לא עוזב את המקום הזה, אני אומר לך. אני לא יודע, רעש, העוצמה של זה, התנורים, הבריזות האלה, אתה רואה את הלבות האלה, זה משהו עוצמתי, זה משהו. זה אנשי הפלדה פה יש, חבר'ה, זה לא אנשים פשוטים. מי שעובד פה זה איש פלדה. מי שלא מסוגל לעבוד בפלדה, הוא לא מגיע לפה. אני אוהב פלדה, אני מת על פלדה. עכשיו אתה עוצר אותי, אני רוצה לרוץ לראות את הפלדה הכי נוזלת. עסקים קטנים, גאווה גדולה.